בתל אביב יש המון להציע, אם זה הפארקים הרחבים, מוקדי הבילוי והתרבות, חיי הקהילה השופעים, כל אחד ימצא את עצמו בעיר הייחודית הזאת. המיקום של הפרויקט שלנו הוא יוצא מן הכלל. כשהתחלנו לתכנן את הפרויקט, ידענו שדרוש כאן תכנון מעמיק ובלתי מתפשר. הגענו לשטח, בלב הפועם של תל אביב, אבל הרגשנו במקום אחר. הרגשנו את השקט, את הקהילתיות, את הקסם התל אביבי. השאיפה ליצור פרויקט שישתלב באופן טבעי בסביבה האורבנית של תל אביב ויעניק לו ממד חדש, מסקרן, היא זו שהובילה את תהליכי התכנון האדריכלי מתחילתו ועד סופו. החזון האדריכלי של הפרויקט שואב השראה מהעיר הלבנה של תל אביב, הידועה גם בבניית הבאואוס והסגנון הבינלאומי, קווים מאוד מאוד נקיים ופשוטים, עם חזיתות מאוד מאוד מוקפדות, יחד עם תכנון שהוא פונקציונלי ליצירה מושלמת מבחינתנו. כל הדירות בפרויקט תוכננו כך שיהיו פונקציונליות ויאפשרו גמישות תכנונית מקסימלית לכל משפחה בהתאם לצרכים שלה. בעלי הדירות בפרויקט ייהנו ממפרט טכני עשיר, סטנדרט גבוה מאוד, אשר יהווה בסיס לדבר הגדול הזה שנקרא בית.